תקלו רבותיי סיפורים ועובדות מרבי אריה לוין עליו השלום, שהגיע פעם לרופא בירושלים, סיפור ידוע, אמר לו, דוקטור, כואבת לנו הרגל. ורופא אומר לו, מי כואב את הרגל? לך עולה? עולה לו. כואבת לאשתי הרגל שלנו, הוא אומר לו. מה? כואבת לאשתך הרגל שלנו, אני לא מבין. מה אתה אומר? אומר לו, מה אתה לא מבין? שכואבת לאשתי הרגל זה כואב גם לי. אז אתה טפל בבקשה בשתינו, למה כשאתה מטפל לה ברגל זה כאילו טיפלת בי. הרופא עמד דמום, אומר, שמע, זה פעם ראשונה בחיים שלי ששמעתי דבר כזה. הוא לא אמר את זה בשביל להתייפייף בפני הרופא. אין את זה אצל גדולי ישראל. גדולי ישראל, רבותיי, היו נזהרים, הגברה אומרת, הוקירו לנשייכו, כי היחיד תתעטרו. מי שרוצה להיות עשיר, שיכבד את אשתו. יש לך סגולה יפה. הוקירו לנשייכו, כי היחיד תתעטרו. אתה רוצה להיות עשיר? הגברה אומרת. כל ההולך, בואו נגיד לכם, אתם רוצים מאמרים? אני יכול להזין את הנצרות גם, אתם רוצים לשמוע עוד מאמרים נגד נשים? בואו נגיד לכם. חזל אומרים, כל ההולך אחר הצעת אשתו נופל בגיהנום. מצד שני, בואו נגיד לכם מאמר הפוך. את זה לא יודעים להגיד, בואו נסדר לכם את הדברים. מה אומרים מצד שני? הגמרא אומרת, היא תתח גושה, גוצה, גחין ולחשלה. גם אם יש לך גמדה, תתכופף אליה ותדבר איתה, תתייעץ איתה. מה זה אומר? לא גמדה מבחינת גובה. אפילו שאתה חושב שאשתך גמדה היא נמוכה ממך בדעת, תתייעץ איתה. אתה יודע למה? בינה יתרה יש לאישה. שנאמר, ויבן השם אלוהים את הצלעה. מה זה ויבן? בינה יתרה ניתנה לאישה. ובואו רואה שאישה מקדימה לקבל דעת בגיל 12 יש לה בת מצווה, והמחר בת הזה האיש רק בגיל 13. הוא יושן עוד שנה. אה? אז מי יותר טוב? תגידו לי אתם. אז מה הבלבולי מוח האלה? ויש כאלה גם באים. הנה, הנה, ראיה, אתם מברכים בבוקר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שלא עשה אני אישה. נו, מה תענה על זה, אה? ואתם אומרים לאישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, והוא שואל אותו לפני, זה שווה פרוטה? ואללה, בפרוטה הוא מקדש אותה, אתה מבין? הנה הדת.